בזמן של החפץ חיים, בישיבה שלו הוא שם ראש ישיבה שקראו לו רבי נפתלי טרופ. אגרנט. הגאון רבי נפתלי טרופ. והוא חלה. גסס עמד למות. עכשיו זה גדול עולם, האגרנט. כל התלמידי חכמים, הראשי ישיבות, מהר התכנסו מה לעשות איתו, עומד למות, הוא גוסס. איך נעזור לו? מיד החליטו לעשות מקבית. מה זה מקבית? לאסוף. מה לאסוף? מקבית של חיים. כל אחד יתרום מהחיים שלו לגרנט. יש דבר כזה, זה קביל. קם אחד התלמידי החיים אמר, תקשיב, אני הרב הזה הציל לי את החיים. 3 שנים מהחיים שאני מוכן לתת לו. קם אחד אמר, תראו, אני הרב, אני מכיר אותו לא הרבה זמן. אני מוכן 2 חודשים. 2 חודשים, מכובד. אחד אחר אמר, אני מוכן 1 שבוע. עוד אחד קם אמר, אני 1.5 שנה, הוא נתן לי את החיים, הוא עזר לי, הוא חיתן אותי 1.5 שנה. כל אחד נתן משהו. הגדול שם, החכם שהיה שם, נכנס לראש הישיבה, הענק, אמר הדעת, זה החפץ חיים. שהוא אומר, הוא כולם תחתיו. חפץ חיים יושב עם הספר תורה, לומד, גמרא. נכנס לו התלמיד חכם הזה, עם הדף. כל אחד מה נתן. אמר לו, הרבה, רבה, רבה. אמר לו, חפץ חיים, כן, צדיק. אמר לו, הרב, אנחנו אוספים חיים לרבי נפתלי טרופ, אנחנו חייבים להשאיר אותו פה, העולם צריך אותו, הרב. אמר לו, כן צדיק, מה חשבתם? אמר לו, הרב, כתבנו פה מקבית של חיים לרבי נפתלי טרופ. כמה הרב מוכן לתרום מהחיים שלו לרבי נפתלי טרופ? עכשיו, מי מינה את רבי נפתלי טרופ בישיבה? החפץ חיים. כמה חפץ חיים ששמע את הדבר הזה והתחיל ללכת בתוך החדר. הוא הולך ככה והוא אדום. הולך והוא לא יודע מה לעשות. עכשיו, לא מבינים, הוא נמצא שם, התחיל לראות, אמר, מה קרה לרב? הרב אדום. הרב התיישב, עוצם את העיניים, הסתכל עליו ואמר לו, אני מוכן לתת לו 1 דקה מהחיים שלי. 1 דקה. הוא חשב שהרב צוחק איתו. אמר לו, הרב, מה? אמר לו, אני מוכן לתת לרבי נפתלי 1 דקה מהחיים. עכשיו, כולם יודעים, חפץ חיים זה כולו אהבת ישראל. הוא מוכן למסור את החיים בשביל יהודי. מה זה נותן 1 דקה? לא הגיוני. ההוא היא כזה עירה, הבעת פנים כזאת מוזרה, שהוא לא מבין מה קורה פה, אבל אמר, טוב, לא יודע. הסתובב והלך. באמת, רבי נפתלי טרופ, עברי, קם לתחייה, הכל בסדר, הכל מצוין, חזר לתפקוד. החפץ חיים עשה שיחה לכל בני הישיבה, כל הרבנים. אמר להם, רבותיי יקרים, אהובים שלי, תלמידים, צדיקים, כל הכבוד אשריכם על מה שעשיתם. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני תרמתי 1 דקה לרבי נפתלי טרופ. אתה יודע, הם לא ידעו את זה, רק ראו עם הדף. זה נתן 1 שנה, זה 1.5 שנה, את 1 דקה. אמר להם, נתתי 1 דקה. ראיתי את הדף, ראיתי שחלק נתנו 3 שנים, חלק נתנו 2 חודשים, 0.5 שנה, 2 שבועות. ראיתי, אשריכם. אני רוצה להגיד לכם למה נתתי 1 דקה. גם 1 דקה לא רציתי לתת. רק מחמת החילול השם נתתי 1 דקה. לא יפרוש מן הציבור. כולכם נתתם, אני לא אתן. נתתי גם. אבל אני אסביר לכם למה נתתי 1 דקה. ולמה לא רציתי בכלל לתת כלום. אמר להם החפץ חיים הקדוש, אתם יודעים מה זה הערך של 1 דקה? אדם שצריך לטוס טיסה לחוץ לארץ לעסקה של 20 מיליון דולר. הוא הולך להביא את הכסף, נגמר. וזה התאריך, זה התאריך, הוא מחכה לו הבן אדם. אם הוא לא מגיע, נגמר, מתפוצץ את העסקה. הוא נוסע מהר פקקים בתל אביב, באיילון. הוא משתגע, נוסע, עוקף מימין, שוליים, הכל עוקף. מגיע איזה תעופה, איחר 1 דקת הטיסה. מה קורה לבן אדם? הוא מתאבד. זה 1 דקה. אתם יודעים מה זה 2 שניות? אתה יודע מה זה 2 שניות? בן אדם נוסע על רכב, משחק בטלפון. והקדוש ברוך הוא מעורר, נותן לו פקודה במוח, תרים את העיניים, אתה הולך למות. עכשיו הוא לא מבין מי אומר לו את זה. הוא מרים את העיניים, הוא רואה את עצמו, הוא נכנס 2 שניות במסעית. בדיוק בשנייה האחרונה, ימינה. ניצלו לו החיים, זה 2 שניות. חיים שלמים על ידי 2 שניות. אמר להם, בואו תשמעו מה זה, על פית השנייה, על פית, על פית, על... של 2 שניות. אני אגיד לכם מה זה. 2 שרצים באולימפיאדה. 2 מגיעים לקו האדום. ושניהם ביחד עוברים את הקו האדום. מי ניצח? מי ניצח? לא יודעים, אז מה עושים? לוקחים מצלמה, את המצלמה שהייתה כבר מצלמת,
על הקו בדיוק. היום זה ממוחשב הכל. ואז מה עושים? המצלמה איטית, מראים אותם, רצים ככה. ואז רואים את זה עם האצבע ככה. עקף אותו. אתם יודעים מה קורה אז אמר להם? זה שלקח מקום ראשון עם זהב, עם הדגל, מקבל את המיליונים, עולה לבמה. או, עם הכסף, נותנים לו שתי סתירות, עומד שם איזה דגל קטן כזה, נזכה, לא קשה לי כלי נדל. אמר להם, זה העולם הזה! אם הייתם מעריכים מה שהקדוש ברוך הוא נתן לכם, תורה, מצוות, זמן, חיים! אתם יודעים מה זה מילה אחת בתורה, אמר להם? כל מילה בתורה שאתה אומר, מילה אחת שאתה אומר בתורה, זה 613 מצוות, כל מילה. אמרת בגמרא, תנו רבנן. זה שנו חכמים בעברית. תנו רבנן, תנו 613 מצוות. רבנן, עוד 613 מצוות. קראת הלכה שקשורה לפסח. 30 יום קודם פסח, מתחילים ללמוד הלכות פסח. כל מילה 613 מצוות. עכשיו שימו לב. אם אדם למד בשמחה, מה למדנו שבוע שעבר? כפול אלף מאדם שלמד בצער. אם אדם למד בצער, היה לו קשה לבוא ללמוד, וכפתח למד. זה כפול 100. לפום צערה אגרה. טובה אחת בצער, מ-100 לא בצער. אבל אומר אחות צדיקים, אם אדם למד בשמחה, זה אלף כפול 100. עכשיו שימו לב מה קורה. אם אתה לומד ללמוד מישהו, זה כבר כפול ביניכם גם. זה כבר לא 613, כמה זה? 1,226. עכשיו אם אנחנו לומדים כולנו פה שזה כפול כמה אנשים כבר, כמה מניינים, כל מילה שאנחנו אומרים פה עכשיו אני אומר, כולכם ביחד שותפים לזה, ככל שיש פה יותר אנשים, זה יותר מכפיל את עצמו. עכשיו, אם זה בשבת, שעה אחת בשבת, 170 מיליון שעות ביום חול. עכשיו, שים לב, זה רק, זה הזמן. אבל כל מילה שלך ביום שבת, תנו רבנן, מה קורה לך? קיצור, אתה עצמי. אמר להם, החפץ חיים, אתם לא יודעים מה זה תורה. לכן הייתם מוכנים לתת את החיים שלכם לבן אדם אחר. עם כל הכבוד לכולם, חייך קודמים ברוחניות. אנחנו מבזבזים את הזמן, על מה? על מה? על מה? בואו תבדקו את החיים שלכם מהרגע שאתם קמים בבוקר ועד הערב. על מה מבזבזים את החיים שלנו? בטלפון, בוואטסאפ, דיבורים, קשקושים, זמן פה, זמן שם. רק בזבוזי זמן. אומר דוד המלך, כילינו שננו כמו הגה, נותנים את החיים שלנו, זורקים אותם לפח. יש לנו כל כך הרבה מה לעשות. גדל את הילדים בכבוד, לעבוד על השלום בית. לעצב את עצמנו לפני שהחתונה, לפני שיש חתונה. אני רוצה להתחתן, אתה אפילו לא מוכן לחתונה, להתחתן מחר תתגרש. איזה חתונה? קח ספר של רבנים, צדיקים שכתבו ספרים, של אדם שלפני חתונה. עצב את החיים שלך. קום בבוקר, יושן עד 12, מה אתה מבזבז את החיים?